שלום, אני יניב לוי, הבעלים של פיצה משולשים חולון. הפיצה נמצאת בקריית שרת בחולון, במרכז המסחרי. הפיצה שלנו היא פיצה על בסיס דק, פיצה מבצק שלנו, מגבינה צהובה אמיתית, בלי תערובות. פיצה מונית 14 סוגי תוספות, מטונה, אנשובי, פטריוטריות, גמבה, חצילים, זיתים ירוקים, זיתים שחורים, בצל, ועוד הרבה תוספות שמשתנות עם הזמן. חשוב לציין שיש לנו גם פיצה אהבה בתוספת תשלום קלה. המאפים שלנו הם מאפים שאנחנו עושים אותם במקום. זיווה, מלאווח, בלי, טוסטים, ג'חנון, מקלות שום, לחמי שום. יש לנו מבחר סלטי בריאות, סלט יווני, סלט ישראלי וסלט טונה. כל הסלטים נחתכים במקום, שזה חשוב מאוד בשבילנו לשמור על טריות, כשרות ועל איכות. חשוב לציין שאנו עומדים בכשרות מהדרין של רבנות חולון. לאחרונה, הכנסנו שירות משלוחים עם אופנוע חשמלי לכל רחבי חולון וכמובן גם לאזור. יש לנו מקום ישיבה בחוץ להנעת הקהל שלנו עם מקרן גדול אשר אנו מקרינים כדורגל, ספורט, סרטים וכו'. תבואו בהמוניכם, אתם מוזמנים.